פורט 2-1 במפגש כיוון 2-9-0, 27 מייל לעזור לשלנו, מועסק כזה מ-29 מלכותה. מג'יק פורט 2-1 ו-2-9-0. תמשיך את הפנייה עד כיוון 3-0-0, טווח של 30 מייל, מ-29 גבע 4, מעסיקת שלה. 3-0-0, 30 מייל. חזור שנית. 3-0-0, טווח של 20-30 מייל, אויב כובע 7 בפנייה ימינית מעסיקת שלה. 30 מייל, קשר עין, גובה 5, נכון? המטרה גובה 4 בהנמכה. קיבלתי גובה 4 בהנמכה. מי נמצא מאוים שם? דוד 2-2? דוד 2-1. דוד 2-1, פורד 2-1. איפה אתה ביחס, אני רואה רק אני רואה אחד מוביל, אחד מובל. נמוך מעל גודאות הקרס סיבובים, מיג 29 על השש שלי. שים לב, שתיים סימלים שאחורי אויב. קיבלתי אחורי אויב, בדרך. 14 מייל. כוח עולה. ב-2-9-0, 12 מייל אחורי אויב. גובה 3 וריסה אחרי שלנו. רייגן, רייגן. בדי ספייק, בדי ספייק, F-16. בדי לוק. רייגן, רייגן, 4 מייל. תרשי להביל בזיהוי פוזיטיבי של אוויר. דוד 2-2, יש בור שמאל החזק. שמאל החזק, דוד 2-2. פוקס 2. הערבית הולכה עכשיו צמח של 4 אמן. לא לפגע. פוקס 2 נוסף. אין תוצאה. פוק 2 שלישי. תוצאה, מיג נפל.